בוקר טוב לצופינו היקרים. הגענו לבקר אצל ניר דוקטור סייקל, מקום ש מחר בבוקר לראשונה בישראל יוצג דגם של החיה הרעה BMW K1600B. עוד מעט השערים האלה ייפתחו, אנחנו נקשיב למה שיגידו לנו בעלי המקום, ומחר אנחנו נראה את זה. בואו ניכנס. הנה הגענו, עוד מעט אנחנו נשאל שאלות לבעלי המקום. זה עולם תצוגה ש... יש מקום להעמיד את האופנוע, וזה יהיה כאן, ככל הזה. סייקל, סוכנות BMW בצפון. אנחנו רוצים להזמין אתכם למחר, יום שישי, בשלישי לנובמבר, החל מהבוקר, באירוע חגיגי של פתיחה של הסוכנות BMW.